הישטיל היא חברה בינלאומית עם משתלות גם בעולם וגם בישראל. אספר עליי קצת, אז אני עובד בהישטיל 27 שנים, אני אגרונום במקצועי, וב-15 שנים האחרונות אני מנהל את משתלת הישטיל אשקלון, שהיא משתלה שמייצרת גם שתילי ירקות, אבל היא מתמחה בשתילים מורכבים ושתילים אורגניים. מה אתגרי הגידול והבעיות שיש, ושלשם כך אנחנו בעצם הצטיידנו במערכות של DryGair. אז בגדול, בעיית הלחות בגידול צמחים היא בעיה ידועה ונרחבת. כמעט כל מחלות העלים הן מחלות שאוהבי לחות, ולאורך השנים אנחנו מתמודדים עם הנושא של הלחות בעזרת פרוטוקולי גידול מאוד קפדניים, כדי לצמצם עד למינימום את כמות הלחות בחממות ולקצר ככל האפשר את זמן ההרטבה של העלים. כל הפעולות האלה, היעילות שלהם היא מוגבלת ומצריכה בעצם יישום קפדני של הפרוטוקול, ומעבר לכך היא גם יקרה, כי החלפת אוויר עם הסביבה בלילה קר, המשמעות שלה מבחינה אנרגטית היא כבדה מאוד, ובעצם אנחנו רצינו להגיע לאותה תוצאה בצורה יותר קלה, שבעצם גם תיצור לנו איזשהו חופש פעולה בפרוטוקולי הגידול, וגם להרוויח את האנרגיה שאנחנו מפסידים באורך השנים. כשהתחלנו את הדרך עם מערכות של DryGear, אז בעצם הצבנו בשתי חממות מתקנים שונים, ובעצם בחנו את היעילות של כל מערכת בנפרד, ובסופו של דבר ראינו שהמערכת של DryGear היא מצליחה גם להפחית את הלחות וגם לקצר מאוד, עד כדי למנוע לגמרי את זמן ההרטבה של העלים. איך אנחנו משתמשים במערכות DryGear? אז בעצם המערכות מותקנות בחממות והן עובדות בצמוד במערכות בקרת האקלים שבתוך החממה, והן מופעלות לפי הצורך. ברגע שהלחות עולה בחממה, המערכות האלה מופעלות ובעצם שומרות על לחות קבועה לאורך כל הלילה, קבועה ונמוכה כמובן. הישטיל הצטיידה במערכות DryGear שנקראות DG12 משני סוגים. אחד זה DG12 מפוצל, שבעצם מאפשר לנו להציב את המתקן בחממה עם מינימום הפרעה למתקנים האחרים שעובדים בתוך החממה. אז יש מקומות שזה נדרש, ויש חמשתלות שזה לא נדרש הפיצול הזה, ואז אנחנו משתמשים ב-DG12 רגיל, שהוא יחידה אחת, ששניהם עושים את אותה עבודה, רק שזה בעצם, המערכות של DryGear בעצם נותנות לנו את האפשרות להתאים את המתקן הנכון במקום הנכון. עבודה עם המתקנים, אנחנו עובדים עם ה-DG12, אבל זה נכון כנראה לכל המתקנים, שבעצם אפשר לחבר אותם לכל מערכת בקרת אקלים, ובעצם אנחנו יכולים לשלוט על ההפעלה בתוך מכלול האלמנטים בתוך החממה, לא צריך פה איזה משהו מיוחד, למרות שכל אחד מהמתקנים הוא גם עובד באופן עצמאי. אנחנו מעדיפים שהמערכת תשתלב בתוך כל האמצעים שיש בתוך החממה. זה משפר את מבחינתנו משפר את הביצועים ואת השליטה שלנו על המערכות. מבחינת היעילות של המתקנים, אז אנחנו בודקים את זה אונליין. יש לנו מערכת בקרת אקלים שבודקת את הפעילות של המתקנים בתוך החממות. אנחנו רואים את הלחות, ואנחנו רואים שבעצם ברגע שהמערכת נדרשת והיא מופעלת, הלחות נשארת קו קבוע, היא לא עולה. החממות שבהן מותקנים מערכות DryGear בעצם נמצאות תמיד בלחות נמוכה, רחוקים מנקודת הטל, כך שגם היווצרות של הלחות על העלים היא נמנעת כמעט לחלוטין. אנחנו רואים הרבה תועלות מהשימוש במתקנים האלה. קודם כל זה הלחות, הורדת הלחות. שתיים זה הרטבת העלים, שזה קשור אחד לשני, אבל גם כשהעלים לא רטובים במהלך הבוקר, אז זה מאפשר לנו להשתמש נכון יותר עם שעות העבודה בתוך האתר. בעצם אנחנו לא מוגבלים בשימוש בכוח האדם. אנחנו רואים אחידות בתנאים בתוך החממה. מעבר לייבוש יש לנו גם מערכת עברור. בסופו של דבר אנחנו רואים שהפעילות של המתקנים היא אחידה בתוך כל חלל החממה. אחת המטרות שהצבנו את המתקן הזה זה להפחית את ההשפעה על הסביבה ולצמצם את כמות השימוש בחומרי הדברה. וכמובן שבעקבות הפעילות הטובה של המכשירים האלה אנחנו כמעט ולא משתמשים בחומרי הדברה, יותר בחומרי מניעה ברמה נמוכה משמעותית ממה שהיה בעבר. וכמובן שכחתי את הנושא של האנרגיה, שתהליך החלפת האוויר הוא תהליך שכרוך בהוצאת אוויר אנרגטי מאוד החוצה והכנסה של אוויר עם אנרגיה נמוכה, וכמובן שתהליך כזה הוא בזבזני מאוד מבחינת שימוש באנרגיה, ואנחנו גם את זה מרוויחים בעזרת המתקנים האלה.
אנחנו בשנים האחרונות הצטיידנו בעוד מתקנים, כל שנה אנחנו מגדילים את מספר המתקנים, וזו תוצאה שבעצם אנחנו רואים שזה מונע מאיתנו את הצורך להתמודד עם מחלות עלים. אנחנו בעצם רואים שינוי אקלימי לאורך השנים, התחממות הגלובלית, אבל גם בנוסף, במקביל לזה, גם כל מיני תופעות שבעבר היו מינוריות ומשנה לשנה הן הופכות להיות יותר משמעותיות, גשמים מאוד חזקים, תקופות ארוכות של יובש, לפני כמה חודשים היה תקופה ארוכה מאוד של לחות, וזה נעשה קשה יותר לגדל צמחים, גם לחקלאים וגם לנו, והמערכות של דרייגיר בעצם נוטלות לנו איזושהי רשת ביטחון, שגם בתנאים קיצוניים המערכות עובדות, וזה בעצם חסך מאיתנו את הצורך להתמודד עם בעיות לחות בתוך החממות. חישטיל נושאת על דגלה את נושא החדשנות. זה נמצא בחזון של חישטיל, והמדע והידע, אנחנו כל הזמן עסוקים בסוגיה הזאת, ובעצם מערכות של דרייגיר, לפני מספר שנים זה היה משהו חלום. והיום אנחנו רואים את החלום הזה מתגשם, אנחנו רואים שגם מבחינה מדעית המערכות האלה עובדות כפי שמצופה מהן, ואנחנו גם שמחים להבין את המערכות האלה ואולי גם להשתמש בידע הזה שנצבר בשימוש במתקנים האלה גם לדברים נוספים, וזה חלק מהחזון שלנו, לשתף פעולה עם חברות שמביאות טכנולוגיה בחזית הידע, אנחנו קוראים לזה.